בא יושב יוסף, ותביא ביתך, ויתן להם אחוזה, ויתן להם אחוזה בארץ מצרים, במיטה בארץ, הארץ בארץ רמסס, כאשר ציווה פרעו. תכלכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו לחם לפי הטף ולחם אין בכל הארץ כי כבד הרעב מאוד עתה לארץ מצרים וארץ כנען מפני הרעב תקט יוסף כל הכסף הנמצא בארץ מצרים הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען בשבר אשר הם שוברים ויבא יוסף את הכסף בית הפרעה ויתום הכסף בארץ מצרים ארץ כנען ויבואו כל מצרים אל יוסף לאמור אבל לנו לחם ולמה נמות נגדך כי אפס כסף ויאמר יוסף אבו מקניכם ואתנה לכם במקניכם עם אפס כסף ויביאו את מקניהם אל יוסף ויתן להם יוסף לחם בסוסים ובמקנה הצון, ובמקנה הבקר ובחמורים, וינהלם, מלחם בכל מקניהם השנה היא, ותיתום השנה היא, ויבואו אליו בשנה השנית. ויאמרו לו, לא נכחד מאדוני, אם תם הכסף ומקנה הבהמה אל אדוני, לא נשאר לפני אדוני בלתי עם גביעתנו ואדמתנו. למה נמות? בעיניך, גם אנחנו, גם אדמתנו, קנה אותנו ואת אדמתנו בלחם, ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה, ותן זרע, ונחיה ולא נמות, והאדמה לא תשמע, ויקן יוסף, את כל אדמת מצרים לפרעה, כי מקום מצרים ישדהו, חזק עליהם הרעב, תהיה הארץ לפרעה, ואת העם, העביר אותו לערים, קצה גבול מצרים ועד קצה הוא רק אדמת הכהנים לא קנה כי חוק לכהנים ואת פרו ואכלו את חוקם אשר נתן להם פרו על כן לא מכרו את אדמתם ומיוסף אל העם אין קניתי אתכם היום את אדמתכם לפרו אלכם זרע וזרעתם את האדמה והיה בתפורות ואתם 50 חפרו וארבע ידות יהיה לכם לזרע השדה ולאוכליכם ולאשר לבתיכם ולאכול לתוכם ויאמרו חייתנו נמצא חן בעיני אדוני והיינו עבדים לפרעה ויעשם אותו יוסף לחוק עד היום הזה על אדמת מצרים לפרעה לחומש, רק אדמת הכהנים לבדם, לא הייתה לפרעה, וישב ישראל, ארץ מצרים, ארץ גושן, יחזו בה, יפרו וירבו, יעוד. כן, אנחנו נעריך, השביעי שלנו עוסק בתיקון כלכלה, תיקון הארץ, הארץ את המתמלכות, הוא גם ביבי יוסף את הכסף, את הפרעה, כן. ארגון שלם, אולי הארגון הראשון, הרציני של מערכת כלכלית, בעצם אפשר לומר שיוסף, הוא עשה את מצרים לבית עבדים, כן? אז יש פירוש, הוא ראה שאנחנו, שבנה, שאחיו עתידים להיות לעבדים, אז הוא רצה שלפחות כולם יהיו עבדים. אבל לפי הפשעת, יכול להיות שזה מה שהם באמת נעל הגויים, הגויים אוהבים מערכות, סודרות, איך לקרוא לזה, קובעות, כן, שלא דורשות יוזמה, עד הרבה, הם מרוצים מאוד,
ואומרים החייתנו, באמת אגב הסידור של יוסף הוא מאוד נדיב, שבסך הכל הוא לוקח חמישית מהברוטו, הלוואי כאן, במדינה מודרנית, שהמדינה לוקחת הרבה יותר מחמישית. ועובדה שהמצרים אומרים יחיתנו, אפילו שהוא לקח מהם את אדמתם והעביר אותם לערים אחרות, כדי שלא ירגישו בעלי בית, אבל הם מרגישים שזה מתאים להם. ועם ישראל, במידה מסוימת, אפשר לומר במבט מסוים, שעם ישראל צועק על העבדות שלו, בעצם כולם היו עבדים. פרעה הייתה צרה עינו שרק ישראל, מקצועות חופשיים, מסתובבים בכל הארץ. אז הוא הכניס אותם בעל כוחם למערכת. ולפי החוקים, מי שנכנס אחרון, אז הוא נמצא בתחתית הטבלה. אז יכול להיות שהעבדות הייתה יותר קשה, אבל בסך הכל העבדות הייתה שייכת לכולם. רק לכולם זה איכשהו התאים. אמרו יחיתנו, רק אנחנו צעקנו חמאס. זה סימן שאין יהודי עבד. כמו שכתוב במדרש איכה, שהגוי שווה מירושלים, עבדים יהודים וראה את חוכמתם, אז הוא שחרר אותם ואמר, אין יהודי עבד, משהו כזה. יהודי הוא לא עבד, יהודי הוא בן חורין, וכתוב לו, היוזמה, אבא שלי, זכרונו לברכה, אמר שהוא אמר את זה בניגוד לקיבוצים, הרכת, שכתוב, היה אם שמוע תשמעו, לשון רבים, אינו דומה, יחיד העושה את המצווה, למרובים העושים את המצווה. מעלה שעושים ברוב עם, אבל אחר כך כשזה מגיע לפרנסה, זה עובר ללשון יחיד. ואספת דגניך ותירושך ויצריך, לא שכולם יהיו קולקטיב וכולי. אז בכל אופן, התוכנית של יוסף להשאיר אותנו מחוץ לבית העבדים, נתן לנו חוק. חוק זה קצבה של מזונות, כמו הכהנים, לכן, כמו שהכהנים לא מחו את אדמתם, אז גם עם ישראל נשאר מחוץ למערכת, יש לו חוק, לא צריך לבקור את אדמתו ולהיכנס בעל כוחו למערכת. הוא חשב שכך יהיה לתמיד, אולי כך יהיה באמת לעתיד לבוא, שבני נחר יקריכם בקור מכם, ואנחנו נעסוק בבית תלמוד של יהודה בארץ גושן. אבל כפי שכולנו יודעים, אז זה כעבור דור, כל העסק הזה מתמוטט, והתכלית הוא שאנחנו נהיה באיזה אוטונומיה בגויים, אפילו גלות טובה, גלות דלוקס, אלא שנעשה את המערכות שלנו, היהודיות, שלא ככל הגויים, ארץ ישראל דווקא. שבת שלום לכולכם.